אבינו בשמיים, קדוש היה שמך, יהוה מלכותך, בואה, רצונך היה אשה בארץ, קם בשמיים. נתן לנו סיום, היום את לחם, וסלח לנו לחטאינו, כמו אנחנו סלח אתם לחטאתם, אל לנו נחל לנו לעל מסע, וישע לנו מרה לקה היה המלכות, הכך והכבוד, העולם בהשם, על כל שמות יהוה יהושע, אמן.